בהתאם לעבירות ביחס לכלי נשק וחומרי נפץ לפי תקנה 58ד לתקנות. ובפרט השני הן הואשמו בנשיאת כלי נשק תוך צעקות לא באנגלית. הוא התרחק בתשע. היא הייתה רגילה. סולוק, כמו כל תאו, היא כנת. כאשר שני הגברים. אסף, על כל עמל סדר מני. אני מתארת על כל פעולה שיצאה ממני. חכית אנה קסת חיית. תרמו את חלקן שונות לנושאים. לבצע את אשר ביצעתי. וכל עמל. וואלי זה. סעב למה לוחד בעצם.